ברוכים הבאים ל-This is my architecture. אני אורית ואיתי יותם מ-Go Global. שלום אורית. ספר לנו על Go Global. Go Global הוא בעצם קונסולידטור של מלונות וספק טכנולוגיה בעולם התיירות. יש לנו מעל 230,000 בתי מלון ודירות ברחבי העולם, פרוסים על פני 15,000 יעדים ויותר מ-200 מדינות. נשמע מקסים, על מה נדבר היום? היום נדבר על הדאטה פלטפורם שבנינו בחברה. אנחנו מקבלים כל יום בסדר גודל של 40 מיליון חיפושים בפלטפורמה שלנו, ומייצרים 20 מיליון איבנטים כל יום שאנחנו שולחים לכינסיס פיירוס. האיבנטים בעצם מפורמטים באברו, אנחנו כותבים אותם באברו, בגלל שבאפליקציה שלנו יותר נוח היה לשלוח אותם בפורמט הזה מלכתחילה. כולם מגיעים לכינסיס פיירוס יחיד, ושם אחר כך ממשיכים לזרום בפלטפורמה. מה קורה אחרי הפיירהוס? אוקיי, הפיירהוס בעצם אנחנו מקבלים את כל האיבנטים, פיירהוס כותב עושה אגרגציה לאיבנטים מסוגים שונים, לתוך אותו אובייקט שנרשם ל-S3. ברגע שהוא נרשם באמצעות CloudWatch Events, אנחנו עושים בעצם טריגרינג ל-Step Function, שעושה בעיקר שני דברים. אחד, הוא מנהל את ה-Life Cycle של האיבנט, של האובייקט עצמו, זאת אומרת, מזיז אותו מהפולדרים המתאימים. ושני, הכל באמצעות למדות, אנחנו בעצם עושים לדאטה שאנחנו מקבלים, אנחנו עושים לו ספליטינג. כמו שאמרנו פה, אנחנו מקבלים הרי הרבה סוגים של דאטאס, הרבה דאטה טייפס, ופה אנחנו עושים לו ספליט לפי הדאטה טייפ שאנחנו מקבלים. בגלל ששלחנו את זה באברו, גם יש לנו את הסכמה שאנחנו יודעים, ויש לכל דאטה טייפ יש כמה שדות מנדטוריים שלפי זה אנחנו יודעים איזה דאטה טייפ הוא בעצם. אז אנחנו עושים ספליטינג לכל דאטה טייפ, ומשם אנחנו יכולים לעשות, הלמדה עושה כמה דברים. אחד, היא רושמת אותו למקום המתאים ב-S3 להמשך עיבוד. השני, אנחנו מעדכנים במידת הצורך אינדקס ב-Elasticsearch, וגם אנחנו יודעים לתחזק את כל הפרטישנים שיש בגלו, בעצם באתנה, שאתנה משתמשת בהם באמצעות הלמדה הזאת. נשמע מקסים. כמה סוגים שונים של איבנטים יש לכם? כיום יש לנו סדר גודל של 80 איבנטים, בשאיפה שיהיו עוד הרבה יותר. מה קורה כשנוצר איבנט חדש, או כשאפליקציה מחליטה לייצר איבנט חדש? איבנט חדש בעצם, מי שצריך להוסיף את האיבנט זה המפתח. הוא צריך להגדיר את הקלאס שהוא בעצם האיבנט, להגדיר אותו בקוד, למלא אותו בדאטה ולהשתמש בכלי סטנדרטי בשביל לשלוח את הדאטה לפיירהוס. וזה כל מה שצריך לעשות מבחינת קוד, זאת אומרת עניין של כמה דקות. דבר נוסף שהוא צריך לעשות זה להגדיר את הטבלה באתנה, שבשביל זה יש utility קטן בקוד שבעצם מג'נרט את ה-DDL בשביל לייצר את הטבלה. אבל חוץ מזה לא צריך לעשות יותר כלום, והמרחק בין הצורך בדאטה טייפ לבין דאטה טייפ שכבר נמצא ב-S3 והוא queryable באתנה, הוא עניין של 5 דקות בערך. זאת אומרת, מפתח שמחליט להוסיף איבנט חדש, לא צריך להכיר איך הדאטה פלטפורם בנוי, לא צריך לעשות שום שינויי תשתית, פשוט מוסיף את האיבנט, מעדכן, והמערכת כבר יודעת לקבל אותו ולהביא אותו לדאטה. כל הרעיון, או אחד מהצרכים שהיה לנו בבנייה של המערכת הזאת, זה בעצם, כמו שאמרת, שהמפתחים לא יצטרכו לעשות משהו במערכת, ואפילו לא יכירו אותה. זה יוצר פריקשן שמאוד מאט את הפיתוח, והם צריכים שהדברים פשוט יעבדו. להגדיר את הדאטה טייפ, להגדיר במידת הצורך את הטבלה באתנה, ולרוץ עם זה. נשמע מצוין. מי המשתמשים של הדאטה לייק? מי הצרכנים? יש לנו 4 צרכנים עיקריים. אחד זה ה-R&D, שבעצם משתמש ב-Elasticsearch ובאתנה, בשביל צרכים גם צרכים מיידיים וגם צרכים של להבין בעיות שקרו ולתחקר אותם. השני זה האופרציה, שהם גם משתמשים ב-Elasticsearch ובאתנה.
ובמידה מסוימת גם ב-QuickSight. חשוב לציין שהמידע מגיע מ-S3 ל-Redshift על ידי קלאסטר של Airflow, שמריץ ETLים שעתיים או יומיים לפי מידת הצורך. היוזר השלישי זה צוות של ה-Customer Success שלנו, שהוא משתמש בעצם בכל הכלים האלה. גם לקוחות שבאותו רגע יש להם איזושהי בעיה, אז משתמשים ב-Elasticsearch, גם דברים שצריך לתחקר ברמה נקודתית, או לקבל איזושהי אגרגציה שלא מחושבת כרגע ב-Airflow. אז זה דרך אתנה, דרך הקונסול, וגם על הדאטה שבעצם משתמשים דרך דשבורדים שיש ב-QuickSight שקוראים את הדאטה מרצף שנכתב ב-Airflow. והמשתמש הרביעי זה בעצם הביזנס, שגם משתמשים ב-QuickSight עם הדשבורדים שיש לנו שם, וגם משתמשים באפליקציה צד שלישי שנקראת ClickView, בשביל לקרוא דאטה מ-Redshift שהוא אגריגייטד דרך Airflow. נשמע מדהים. בעצם בניתם כאן פלטפורמת דאטה גנרית שמאפשרת בעצם על ארכיטקטורת Data Lake מעל S3, עם Materialized View ב-Elasticsearch, Redshift, משתמשים צרכנים שונים בארגון שיכולים לצרוך את הדאטה, נשמע מצוין. תודה יותם, ותודה שצפיתם ב-This is my architecture.